טבלת קוד היא מאוד מעניינת שאנחנו מצאנו ונעשתה בתוכנה של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, שבדרך כלל כבר אמרנו הרבה פעמים שהוא לא כל כך מסתכל על סטטיסטיקה, על פגישות יותר, אבל לפעמים פה מעניין שהוא גם מסמל את הסטטיסטיקה שמאוד גבוהה. ועוד, מה מצאנו? כלומר, פעם אחת בתורה מופיע צופן התנ"ך. מעניין, צופן התנ"ך. דרך אגב, שראיתי את זה לריפס, לא כל כך מבסוט. צופן בתורה, בתנ"ך זה לא מופיע. אבל ידוע, היות והדבר מתקבל בעולם כבייבל קוד, צופן התנ"ך, צופן תנ"כי, אז ככה זה, אבל נכון, הצופן רק בתורה, בגלל שהתורה היא הבלופרינט של הבריאה, שמברא את העולם על פי הבריאה, על פי חמישה חומשי תורה. בכל זאת, התופעה מעניינת שמופיע פה צופן התנ"ך, מהשנה באמת שפרופסור ריפס ודורון ויסנוק שמעו על התופעה הזאת, התופעה הישנה של הרב ויצמנדל, אבל שמעו את זה מהרב שמואל יניב, זה היה תפשיל למד ו', 1976. קודם, בכל זאת, מה הופיע פה, וזה המעניין, מופיע פה דבר ראשון, ריפס, לא, כמובן, ריפס, שהוא קשור ישירות לנושא הזה, ומופיע פה ריפס, אתם רואים, ריפס, כן, בכחול, ומה עוד מופיע? מופיע שזה בעצם סוד השפה, הסוד של השפה והיסוד, מאוד מעניין, זה כמובן שקשור למה שהבאנו והוכחנו בהרבה טבלאות, שהתופעה של הקודים בתורה קשורים ליוסף, משיח בן יוסף אפילו, משיח בן יוסף זה היסוד, זה הסוד, גם המילוי, אם תקראו את האותיות סוד מלא, סמך ועבדל, זה גמרת משיח בן יוסף, לא יומן, כלומר שזה השוד של השפה גם. כל עוד מה קורה בטבלה הזאת, אז אומר דוקטור רוטנברג, סופן התנ"ך היחידה בתורה, זה המספר של הדילוג, סופן התנ"ך פעם אחת בתורה, מה הפגישות הכי טובות, השפה וסוד, כן, שנה קודש זה קשור ליסוד ולסוד, וריפס והשפה, קשר של ריפס והשפה, בגלל שכל העניין הזה של קודם בתורה זה מין שפה חדשה, כן? שפה חדשה של דילוג אותיות, שעל פי זה אתה קורא דברים. מעניין? וגם מעניין שהשפה זה סוד, זה קשור לתורת הסוד כמובן. אבל מעניין ביותר שפה מביא את הסטטיסטיקה, שנקרא P-Value. וזה ידוע, כן? שלוש, סופן התנ"ך מופיע. גם פה דרך אגב כן מאוד מעניין, זה הסטטיסטיקה של ההופעות האלה, כן? סופן התנ"ך עם ריפס, שזה שלוש, וסופן התנ"ך עם צו של למד וב, השנה זה התחיל, תשע, ריפס השפה, או זה כבר דילוג חדש, מאוד גדול, שלוש, לעשרת אלפים. יכולות, זה הדילוגים והסיכויים של סופן התנ"ך עם ריפס יופיע 0.003, סופן התנ"ך שהתחיל בתרשין למדבר שמופיע פה גם 0.09, והמעניין ביותר שריפס כאילו גילה שפה חדשה או בגילה שפה חדשה זה 3.000. אם כן, טבלה מעניינת על סופן התנ"ך.